לירן לוי, כתבנו לענייני משטרה ומשפט, אנחנו חוזרים אליך, לירן, חשיפה שלך הערב בחדשות 20, על אותם תנאים מופלאים, צריך לומר, שזוכים להם אסירים ביטחוניים. בוא נשמע תחילה, לירן, עדות שאתה מביא מפיו של איש שירות בתי הסוהר לשעבר, הנה הדברים. ארוחות מפנקות, אתה רואה את העופות, אתה רואה את הפול, אתה רואה באמת כמויות מפגרות של אוכל שמקבלים, אם זה מסעיות של בשר שנכנסות. יד המלך, טלוויזיה עם איזה אלף ערוצי לוויין. האוכל שהם מקבלים שבת זה רק תוספת למה שיש להם הרבה. יש להם מחסן בתוך האגב שהם מנהלים אותו, וקנטינה, שבקנטינה יש כל טוב. זה כמו סופר אחד גדול. שם יש בשר, יש מתקים, יש קולה, יש הכל. לירן. כן, אז שמענו את הדברים. למעשה, שמענו כאן שני סוערים שעבדו בשירות בתי הסוהר באגפים הביטחוניים, ומכירים את המציאות היומיומית, לא מהתקשורת ומהעיתונות, אלא מהעבודה שלהם שמה, ולמעשה אולי החידוש כאן זה שסוף סוף אנחנו שומעים אנשים שככה מתוך כאמור שירות בתי הסוהר שמספרים את הדברים האלה. למי ששומע, זה בהחלט מטריד, ואת מי שזה מטריד במיוחד וצריך להטריד, זה בוודאי את המשפחות. משפחות השקולות, ניסינו להבין גם מי למעשה מנהל את העניינים בבית הסוהר ואיך הדברים שם מתנהלים. בוא נשמע את הדברים שאמרו לנו. הנה. יש לנו, אין לנו. לירן, מה אומרים בשירות בתי הסוהר על סדרת הדברים האלה, לירן? שירות בתי הסוהר אומרים שהדברים שנאמרו אינם קשורים למציאות. אנחנו צריך לומר, הבאנו כאן שתי קולות שכמו ששמעת, אבל צריך גם לומר שדיברנו עם עוד לא מעט סוהרים ולא מעט אנשים שלא הסכימו להתראיין כי מאוד חששו לתפקידם ולפרנסתם, אבל הם כן אישרו לנו את הדברים האלה. הם אישרו שזה מה שהולך בבתי הסוהר, לפי טענתם לפחות. לירן לוי, תודה רבה לך על הסיפור הזה. תת גונדר בדימוס רמי עובדיה, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב. לשעבר מפקד כלא מעשיהו. טוב, שמענו את החשש, נקרא לזה כך, בתגובה של שירות בתי הסוהר, אבל אתה מכיר את המערכת הזאת מבפנים. אני מכיר את המערכת, ואני אתן איזשהו פרספקטיבה בכלל לגבי האסירים הביטחוניים. בשנת 1984 הוקמה ממשלת האחדות הלאומית של שמיר פרס, זכרם לברכה, והשר חיים בר-לב קבע כמדיניות. שר המשטרה בממשלה. שר המשטרה אז באותה ממשלה אמר שהאסירים הביטחוניים יוכרו כאסירים פוליטיים. זאת אומרת, תהיה להם לגיטימציה להגיע איתנו למסעים, מתנים, כל הדברים האלה. עד שנת 84 לא היה את הדבר הזה, הם היו אסירים כמו כל האסירים. מה שמגיע להם על פי חוק. בשנת 2004, כאשר הייתה השביתה הגדולה, באוגוסט 2004, השביתה הגדולה, כאשר מרואן ברגותי אז צילמו אותו שהוא אוכל בדרום, כמו מיקסר קנבוד היה אוכל שמה. כן. ואז שצלמו אותו, אז היה את השר. זה לא עם התורטית, זה הסיפור. לא, לא, לא. אני אגיע עוד. התורטית הגיעה אחר כך. אחר כך. עכשיו, בשנת 2004 היה לנו שר, שקראו לו צחי הנגבי, הוא היה שר לביטחון פנים, והוא פעם ראשונה בא והצהיר מעל בימת הכנסת, שאם הם ישביתו רעב, או ינסו לסחוט את השבס, בכל מיני מניפולציות, כל הדברים האלה, מבחינתו ששביתו עד המוות. ואז השביתה, זה נסגרה. ומאז, כל פנייה של האסירים, בקשות, עשו שביתות, הנה השביתה האחרונה שהייתה. הלו, מה הם ביקשו? ביקשו טלפונים. וביקשו כל מיני פריבילגיות. מה הם קיבלו? לא קיבלו שום דבר. ואני אקח עוד משהו אחר. באותה תקופה, באסל גטאס, בעבודת מודיעין נפלאה של השבס. חבר הכנסת והאסיר היום. כן, האסיר לשעבר, האסיר היום. שהבריח את הפלאפונים, ואתה יודע, הפלאפונים לא כדי לשוחח עם המשפחות, לשאול מה נשמע וזה, אלא לתת הוראות ולהעביר מה לעשות ומה לא לעשות. והדבר השני, פרשת התורתית, של אותו מרואן ברגותי, מה שהיה גם משנת 2004. מי גיל את כל הדברים האלה? זה שירות בתי הסוהר. השירות בתי הסוהר הולך לעכשיו, צר לי באמת, דווקא הסוהרים, שדווקא הסוהרים לשעבר ההפך, תזדהו, תגידו את הדברים האלה. ואם באמת יש מישהו שחורג, או שעושה שהוא דבר שהוא לא בסדר, אין בעיה, יטפלו בנושא הזה. אבל למיטב ידיעתי, ואני קצת מעורה קצת מה שנערך בזה, אין שחר לדברים האלה. תת גונדר בדימוס רמי עובדיה, תודה רבה לך שבאת אלינו. כל טוב וחג שמח לכולם. רבה.